וואו. אתה בסדר? איזה סלעים פה. יש פה עלייה מטורפת. בוא'נה, זה כמו דינוזאור הדבר הזה. יש להם שיניים ומחדות. איזה מצחיקים. תראו מה זה, בוא לי רגליים. זוז, זוז, יו, יו. בא לי לרגליים, תוקף אותי. זוז אמרתי לך. טוב, היום השני שלנו של הטיולי שטח, והיום אנחנו עושים קצת ניתוח של התקלות שהיו אתמול ומשפרים אותם היום. אתמול התקשיתי בכמה דברים, הסתבכתי באמת לנסוע בלי מפות. חשבתי שאני אסתדר, אבל זה היה ממש מאתגר, ואין כל כך איפה לשים תופסן. כלומר, יש, אבל אני לא מתכוון עכשיו לקנות תופסן ולשים. במקום זה, לקחתי את האיירפודס הפעם, אתמול שכחתי אותם, ואני אדליק את ההכוונה של הווייז, שהיא תגיד לי לאן לנסוע פשוט. אז זה אחד הדברים שהיו מאתגרים אתמול. והדבר השני והשלישי למעשה זה הכפפות. הידיים קצת מתחילות להיות כואבות בגלל הגריפים שיש על האופנוע הזה. הם קצת עוקצניים בשביל שהיד לא תחליק. והייתי עם משקפיים רגילות, והמשקפיים האלה מכניסות לעיניים, כאילו חודר לעיניים חול לפעמים, וזה ממש מקשה על הנסיעה. ואת הבעיה הזאת פתרתי בכמה שקלים בודדים, בדיוק בחנות של הציוד לאופנועים. איזה קטע, אני נכנס לחנות, ואין פה אף אחד. כאילו, אני בינתיים מחפש, מסתכל, זה, בוחר את מה שאני צריך, אבל אין פה אף אחד. טוב, אז הצטיידתי במשקף ובכפפות. יאללה, אז מה שנשאר בעצם, זה לתדלק את האופנוע, לפני שאנחנו נכנסים, ונכנסים היום לשטח. היום אנחנו נכנסים לשטח בשקיעה. השמש בינתיים די גבוהה, יש לנו ככה בערך איזה 1.5 שעות עד שהיא תתחיל לרדת למטה, ובדיוק בשעתיים וחצי האלה נוכל לנסוע, להתפרנן קצת. ירד היום גם גשם, אז אני מאמין שיהיה הרבה בוץ. Thank you. Open cup. איזה מפתח בעייתי. בגלל זה אני לא מוציא אותו. אוי, צריך ללכת לצל רגע. אוי, בעצם אני אפילו אקנה מים שנייה. גב. איזה מפתח מעצבן. 3 days later. או. טוב.
סוף ירדתי לשטח, עד שמצאתי את המקום הזה, נראה מקום טוב, יש פה הרבה סללומים והרבה מקום כזה שאפשר קצת להשתגע, אני רואה. עכשיו אני ארים את הרחפן, אני רוצה לראות איך זה נראה מלמעלה, ואני אמשיך לנקודת הצירה הראשונה שלנו. וואי וואי וואי. אוקיי, סיטואציה ראשונה. טוב, אז קצת נתקעתי. הוזזתי טיפה את האופנוע, בוא נראה אם עכשיו אני אצליח לצאת. כן, אני מתחפר. יצאנו. יאללה, נמשיך. וואי וואי, זה היה קשה. טוב, הופה, עוד עלייה כזאת. וקצת אספלט. עכשיו השאלה שלי, לאן אני נוסע? בוא נראה. וואו. אני מזיע. היום גם בבוקר הייתי במויטאי, הזעתי את הנשמה, ועכשיו עוד פעם אני מזיע. וואי, זה היה מאתגר. תקע ככה עם האופנוע. יודעים חבר'ה, אני לוקח סיכון מאוד גדול שאני יוצא לשטח לבד. כי אם חלילה יקרה לי משהו, לא יודע, אני אפול, יישבר לי הרגל, טפו טפו טפו, כן? אז לא יהיה לי בעצם, לא יהיה לי כאילו מי שיעזור לי, יציל אותי, ופה זה... אני לוקח את הסיכון הזה, אני מודע למה שאני עושה, ובגלל זה גם אני מנסה לא להיכנס למקומות שאני לא יודע אם אני אצא מהם, נגיד את זה ככה. יצאנו לדרך. יואו, אני לא מאמין איזה נוף נפתח מפה אבל. הנה הגענו לשלוליות. הופה. נכנסנו לאיזה שטח.
אתם רואים, כל פעם שאני רואה בית כזה, אני מרגיע את הנסיעה, כי אנשים גרים פה ואולי ילדים יכולים לקפוץ. תשימו לב לזה, חברים. תכבדו את הסביבה שאתם נוסעים בה. וואי, איזה עלייה. וואו. אתה בסדר? וואי וואי, אבל לי המצלמה. איזה סלעים פה. יש פה עלייה מטורפת. האופנוע עומד בקושי ישר, ככה זה היה ישר. תראו איזה עלייה. כולה סילית. איך, אני לא אוהב לעצור, אבל באמצע העלייה עכשיו יהיה לי קשה לתפוס קצב. הנה, לעולם. טוב, נשים את המצלמה, שלא תעוף יותר. בהצלחה לי. וואי וואי וואי. אתה בזהירות. נראה שסיימנו. וואי, איזה עלייה. פגשנו פה קבוצה של מטיילים. הופ. איך האופנוע הזה הקטן הגיע לפה? meters, turn left. Oh, wow. וואו, מה זה? אני בהלם. אתם רואים את הדבר הזה? או שרק אני רואה את הדבר הזה? איזה מצחיק. אז הגענו לנקודת התצפית. מה זה? יש פה אווזים, ברווזים, לא יודע איך קוראים להם. זה לא ברווז. אוי, חיבה אליי גם. מה זה? מה זה? היי, לא לנשוך. יואו, איזה חמודים. בוא'נה, זה כמו דינוזאור הדבר הזה. יש להם שיניים ומחדות. איזה מצחיקים. לא.
בא לי לרגליים. תראו מה זה, בא לי לרגליים. זוז, זוז, יו, יו. בא לי לרגליים, תוקף אותי. זוז אמרתי לך. איזה דבר זה, מה זה? תוקפים אותי. זוז מפה. מה אתם רוצים? מה אתם רוצים? כפרה, אתם רעבים בטח. אין לי מה לתת לכם. יואו, זוז ממני. שנתן לי ביס. זוז. זוז אמרתי לך. לא. איזה מצחיק. לא. לא. יאללה, חלאס, עזוב אותי כבר. עזוב, תשתות לי קוקוס ואתה מפריע לי, חבר. אני נותן לך משהו לאכול, אין לי כרגע. אוי. תראו אותם באים אחריי, לא עוזבים אותי. בואנה, וזה אותו אחד. בא לאכול. די. הנה על העולם, בקיצור, אני הולך מהם, עזוב אותי. How are you? אז יש פה נקודת תצפית ממש ממש מדהימה. בואנה, איך שעזבתי אותם הם התחילו לצעוק. התחילו לבכות. איזה נקודת תצפית מרהיבה, חברים. וואו, פשוט מדהים. איזה מקום יפה. פשוט נדהם מזה. איזה יופי. נלך נזמין איזה קוקוס, משהו לנשנש ונשב נהנה מהנוף היפה הזה כל עוד יש שמש בחוץ. You have also food for the bird? Yeah. You have also food for the bird? Like you selling food for the bird? Yeah? Can you give me one bag or something to feed them? Yeah, okay. Enjoy. Thank you. How much? 100. 100. Here you go. נראה לי שפכתי חצי קוקונט בדרך עד שהגעתי לפה למטה. אז את האמת, חברים, אני כבר הייתי בנקודת התצפית הזאתי. נסענו בטיול טרקטורונים עם קטרינה, והוא הביא אותנו לנקודת התצפית הזאתי, ואמרתי, וואו, אני חייב להגיע לפה שוב, גם בגלל שהשבילים לפה ממש מאתגרים, וגם בגלל שהיופי הזה, כאילו, זה מקום מדהים, גם עשה אותו בשיפוע כזה על צל ההר. ממש כיף להיות פה, ממש כיף להימצא פה. אז הבחור הביא לי פה את האוכל לציפורים. בואו נלך, נאכיל אותם קצת. אז שמתי כפפות שלא יתנו לי ביס בידיים. קו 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 קו. או, וואי, למה הוא בא על הרגליים ישר? אוכל, אתה לא רוצה כפרה? או, עכשיו אנחנו חברים פתאום. קו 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 קו. עכשיו אנחנו חברים, אה? קו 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 קו. קו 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 קו. קו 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 קו. קו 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 קו. או, ישר קלטו. Good security. Hmm? Good security. Good? Yeah, people come in have cow. Same, like a same dog. Yeah. קו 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 קו. אוי, מניאק. מזל שאני עם כפפות. קח. או. לא את האצבעות. קו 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 קו. וואי. וואי וואי וואי. זה שאתם קרובים מדי, אני לא אוהב את זה. אוי! לא יודע אם ראו את זה, נתן לי ביס ברגל. כך. איזה דינוזאור. יאללה, נלך להחזיר לו את הקופסה ונצא לדרך. תראו, נושך, הוא הרים אותו בידיים. איזה מצחיק.
ואותי הוא נשך העיקר. תראו איזה נופש מאחוריי. איזה מדהים זה. וואו, עליה. איזה משהו בקטנה. אז חברים, הפרק של היום מגיע לסיומו, ונתראה בפרק הבא. צ'או.